תזמורת הכפר, כתבה ריקי זקן. מלפפונים וחצילים בחליל מחללים, וחמניות ותותים בנבל פורטים, פלפלים ירוקים במצלתיים מקים, הגזרים בכינור מחנרים, תפוז ולימון מצלצלים בפעמון, יחד עם צליל ומיטב תוקעים בשופר, זאת תזמורת הכפר. בראשם מנצחים אבטיחים, זורעים אהבה, כתבה ריקי זקן. זרעים של אושר, זרעים של אהבה, נזרע לכבוד החג אהבה בכל אחד. זרעים של רכות, זרעים של חברות, נזרע לכבוד החג בתוך הלב של כל אחד. זרעים של הבנה, זרעים של סליחה, יש הרבה בשבילי ובשבילך, זרעים של צחוק, זרעים של אושר, נברא לכבוד החג אהבה לכל אחד. פרח גיבור, כתבה ריקי זקן. לו היית פרח, היית מבין את שפת הפרחים. לו היית פרח, היית פרח מזמין
בו ראו גבעול ירוק צומח, היית אומר שאתה פרח שמח. הוא מראה לכולם את הצבע שלך המיוחד וריח כמו שלך, אין לכל אחד. לו היית פרח, היית בשקט מביט איך מתחלפות ארבע עונות. ובשקט נהנה מהעונה הזו ומהעונה הזאת, ומזג האוויר היה משפיע עליך פחות. כי להיות פרח זה להבין שפעם היית זרעון שעובר לו הזמן ללא שעון. וכל יום אתה צומח עוד קצת, כל יום צומח מעט. ובא השמש, אתה נובט, גובע, ועדיין מתלבט. ובא הגשם, מחלחל. ואתה גדל. היית פרח שלא שואל, רק על הטבע מסתכל ומתפעל. בכל מזג אוויר מטייל, בלי להתלונן על החום, על הקור. כי אתה פרח, גיבור. פרפר שחור, פרפר לבן, מעט ריקי זקן. הנה פרפר לבן, הנה פרפר שחור. פרפר לבן אושר, פרפר שחור לומר. והגינה צועלת, ירוקה ומזמינה, פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. בשמש של סתיו צמח לו חצב, טיפות על מעליו. חצב ישר בלגינה, מצד אל צד, עונה, מזמין פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. פרפר לבן סב סב, פרפר שחור סב סב, מסמכים את החצב. עלים נושרים בגינה, ענן אפור מעל חנה, והוא מזמין פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה.
הנה פרפר שחור, הנה פרפר לבן, עפים, הם תוך קשת, בענן. האיש והשדה, כתבה ריקי זקן. פגשתי איש נחמד, קצת מוזר, קצת מפוזר. הוא אמר שהפרה לקחה אותו לטייל בשדה, והיא אמרה לו, מומו, היום יפה. כן, ככה לי אמר האיש המוזר, וצעדים לו, קטנים. ואני רוצה לרוץ קדימה, אני רוצה לרוץ מהר, להכיר עוד פרח, ליהנות מהריח, להספיק כמה שיותר. אבל האיש אינו ממהר, עם הפרה שלו, מדבר, היא עוצרת, הוא עוצר, וכשהיא ממשיכה וצועדת, הוא צועד, גם כן. לאט לאט, הוא לא ממהר, ואני רוצה לרוץ לאורך ולרוחב, לכבוש את השדה מכל צדדיו. איך הוא באביב? איך הוא בסתיו? ומה מספרים על השדה? חבריו, האם השדה טוב ורחב? השדה מזמין אותי לרוץ, והאיש המוזר אומר, זה מיותר. הפרה לימדה אותו לצעוד בשדה, לאט. הוא אמר, לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. האיש מוזר, קצת מפוזר, בשדה שהוא צועד בו, כל פרח יקר. לך לאט, תכיר יותר, תלמד פחות, אם תמהר. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב, הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים.
בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים, ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. פרח הזהב, כתבה ריקי זקן. חרצית אחת נותרה בשדה אשר יבש, ובלב אני שמח, שלום חרצית, בשדה אני לך אורח. להקת יונים על אדמת השדה, וחרצית אחת צומחת, צהובה ומשמחת. בשדה אשר יבש, השדה מתעורר לרגע חדש. יבש השדה, וחרצית מהירה, ובאה גם דבורה. יונקת סוף ונעלמת, קרב לו גשם, היא אומרת. אני נשאר בשדה יבש עם פרח הזהב, להריח ריח סתיו. היום זה היום, כתבה ריקי זקן. היום זה היום מכבד להיות טובים יותר. היום זה יום טוב להשתפר. היום בחוץ מאיר, היום מתאים לשיר. ללמוד עוד דבר ולשמור עליו מכל משמר. היום זה היום להיות מאושר, היום ולא מחר. היום אפשר להגשים כל דבר. להמשיך לנסות, כי היום הוא יום של הצלחות, לא יותר ולא פחות. היום זה היום להיות בוגר, היום זה יום טוב לדבר. היום טוב להיות חבר, היום זה היום ולא אחר.